הבנתי. אני אשאל שאלות בהמשכים. אם דיברנו על רחל, אז מי יודע היכן קבורה רחל, באיזה עיר קבורה רחל, והיכן קבור גם רבי עקיבא בעלה? בבקשה באצבע, לא הגדולים, קטנים, ילדים קטנים. רגע, איך קוראים לך? אני לא מכיר את הדור הזה, אני מתנצל. הדס. בית לחם? רחל אמנו קבורה בבית לחם. אבל אנחנו שאלנו חמודה איפה קבורים רבי עקיבא ואשתו שגם לה קראו רחל. את יודעת איפה היא קבורה? אני אתן לך רמז. יש שם ים שקוראים לו כנרת. איפה זה? את יודעת? לא זוכרת? מי רוצה לעזור לה? רגע, אולי מהמשפוחת. רוצה לעזור? בטבריה, נכון, עוד מעט. בטבריה רבי עקיבא ואשתו רחל קבורים על פי המסורת, נכון? מה לא? רגע, יש פה טבריינית, מה לא? אלא של מי? או העלייה. על פי עדות שולה הטבריינית, אז זקני טבריה טוענים שרחל לא קבורה שם. אבל לא נורא, בכל זאת מי שמופיעה לו המילה טבריה, בבקשה לעשות חור. הכל ריק, בעוונות? טוב, תגידו לי מילה שאתם צריכים, אני אשאל. מי שריק לו עדיין וצריך שאני אשאל משהו שיבוא